המוח שלך, הוא הולך להשתנות בדקה הקרובה. וזה כנראה הדבר הכי טוב שיקרה לך היום. בדרך כלל, כשאנחנו חושבים על למידה, אנחנו חושבים על עבודה, בית ספר, מבחנים, או להוציא רישיון. אבל האמת היא שלמידה היא לא מטלה, היא הדרך היחידה שלנו להישאר במשחק. בעולם שזז במהירות מטורפת, המוח שלנו חייב דלק חדש. תחשוב על המוח שלך כמו על גינה. אם לא שותלים בה שום דבר חדש, בסוף יגדל שם רק עשבים סוטים וקוצים. המחשבות המעגליות האלה, הדאגות על מה שהיה היום, הרעש הלבן של הלילה. אבל כשאתה מכניס פנימה פיסת מידע חדשה, איזה סיפור שלא הכרת או זווית ראייה אחרת, אתה ממש מותח את הקשרים בין הנוירונים שלך. אתה שותל שתילים חדשים, אתה הופך את הגינה הזאת למשהו חי. הנה הקטע המדהים באמת, המוח שלנו לא בנוי לשינויים ענקיים בבת אחת, הוא בנוי על חתיכות מידע קטנות. אם תלמד כל יום משהו קטן, ממש קטן, בסוף שנה אתה לא תהיה קצת יותר חכם, אתה תהיה בן אדם אחר לגמרי. זה כמו ריבית דריבית של ידע, זה מצטבר למשהו ענקי בלי ששמת לב. ויודע מה הכי יפה? כשאתה לומד משהו ממש רגע לפני שאתה עוצם עיניים, המוח שלך לא יוצא להפסקה. בזמן שאתה ישן, הוא לוקח את המידע הזה, מאבד אותו, הוא בונה סביבו רשת של קשרים. זה כאילו המוח שלך עושה עדכון גרסה בלילה, וכשאתה מתעורר בבוקר, התוכנה שלך פשוט רצה חלק יותר. אז המטרה שלנו כאן היא פשוטה. בכל לילה, ממש לפני שאתה נרדם, אני אתן לך את האחד הזה. בלי מאמץ, בלי שיעורי בית, רק סיפורים ורעיונות שיגרמו לך להסתכל על העולם קצת אחרת, כי בסוף, סקרנות היא השריר הכי חשוב שיש לנו. וכל מה שצריך לעשות, פשוט להשאיר את הדלת פתוחה. היה טוב, הלכתם לישון חכמים יותר. בקרוב, בספוטיפיי.